הנה טריק שמרצים אוהבים להשתמש בו בשביל לבלבל אנשים. אז בוא נראה, נגיד שיש לכם את הפונקציה הזאת. F של X שווה X בחזקת 100 כפול A ועוד 5 חלקי X בחזקת 50 ועוד 4. אוקיי, אז אי אפשר לצמצם. אז נציב אינסוף, נראה מה קורה. אם אני מציב אינסוף, יוצא לי אינסוף ב-100 ועוד 5 חלקי אינסוף ב-50 ועוד 4. שזה אינסוף ב-100 זה אינסוף, ועוד 5 זה אינסוף, אינסוף ב-50 זה אינסוף, עוד פעם, אינסוף רק אינסוף, מגניב, אפשר לעשות לופיטל. שזה בדיוק מה שנעשה, רק נחליף צבע כדי שיהיה ברור. אז לופיטל ראשון, נקרא לופיטל 1. מה קורה? נגזור מונה בנפרד, מכנה בנפרד. 100x ב-99 ועוד 5, חלקי, סליחה, בלי עבוד 5, חלקי 50x ב-49, בלי עבוד 4. מה יוצא עכשיו? יצא לנו, אם נציב אינסוף, יצא לנו אינסוף, חלקי אינסוף שוב פעם. ואם אני אעשה עוד לופיטל, אני אעשה עוד לופיטל, מה יצא לי? יצא לי 100 כפול 99 כפול x בחזקת 98, חלקי 50 כפול 49 כפול x בחזקת 48. אבל אתם רואים שאומנם אני אקבל שוב פעם אינסוף חלקי אינסוף, אבל כאילו לא מתקדם. אבל אני כן מתקדם. למה? כי אני צריך להבין פה שמה שהמרצה רוצה שאני אעשה זה את זה. הוא רוצה שאני אגזור את הלופיטל 50 פעמים. ואז מה יקרה בלופיטל ה-49 נגיד? יהיה לי פה מספר ממש ממש גדול. 100 כפול 99 כפול 98 מלא מלא פעמים. כפול x ב-51, חלקי 50 כפול 49 כפול 48, מלא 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 כאלה, כפול x בראשונה. ואני אעשה פה אינסוף, אני אקבל שוב פעם אינסוף על כאינסוף. אבל בלופיטל הבא, מה יקרה? בלופיטל הבא, זה הלופיטל החשוב, זה מה שהמרצה רוצה שתראו לו, שהבנתם. מה יקרה פה? יצא לי פה מספר ממש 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 גדול, שוב זה המאה כפול לא משנה מה, גדול מאוד, אבל עדיין לא אינסוף, כפול x ב-50, חלקי מספר מאוד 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 גדול, כפול 1. כשאני אציב אינסוף אני אקבל אינסוף, חלקי מספר גדול. אבל מספר גדול, בהשוואה לאינסוף, הוא קטן נורא. כמה פעמים מספר כזה נכנס פה באינסוף? אינסוף פעמים, וזו התשובה שם. אז זה טריק לופיטל שמרצים אוהבים לעשות. אתם לא באמת צריכים לעשות את כל לופיטלים האלה עד 50. רק תראו 2 בהתחלה, 2 בסוף, נגמרה השאלה.